היי, אני אביבית ואני עושה הסרת שיער באפילציה לצמיתות, ואני רוצה עכשיו להסביר מה זה אפילציה. אז השערה שלנו גדלה בתוך מבנה שנקרא זקיק, היא נכנסת לתוך האור, למין כמו צינור כזה, וזה מבט שלו מבחוץ. בזקיק יש לנו בלוטת חלב, יש לנו פה שריר זוקף שערה, ואפילטורית צריכה לפגוע בשתי נקודות, היא צריכה לפגוע פה ופה. בשני המקומות האלה יש תאי גזע, שדרכם השערה גדלה ומתפתחת, וברגע ששני אלה מקבלים את המכה, אז השערה יוצאת ממש ממש בקלות מהזקיק, ואז מה שקורה זה שהזקיק מת, הוא סוג של מתכווץ ונסוג אחורה, וגם בלוטת חלב מפסיקה לתפקד, וכל הדבר הזה נהיה כמו אור כזה קטיפתי, כאילו מעולם לא הייתה שם שערה, לא נשאר לא חור ולא כלום, לא נגבובית ולא שום דבר, וזה ממש נראה כמו פוטושופ. אז כן, זו אפילציה, אני מתה עליה, היא נשק יום הדין, ואין אף הסרת שיער שיכולה להגיע לקרסוליים שלה. וזהו, בהצלחה לכולם, ביי.